זו את. כבר בגן ידעת מיד. בתקופת בית הספר לא התפשרת על מה שאת אוהבת. וגם כנערה, עשית את הדברים בדרך שלך. זה אתה. את המחויבות האישית לקחת עד הקצה. גם בצבא נתת עדיפות למה שחשוב באמת. כי הדרך הרגילה מעולם לא עניינה אותך. תמיד הייתם טובים בלראות דברים אחרת. אצלנו תעשו בזה תואר. אוניברסיטת בן גוריון בנגב.